אז הסיפור שלי הוא שונה לחלוטין. אני רוצה לספר על משפחת אבי שהגיעה לדרהוביץ' הרבה לפני השואה. אבי נולד לחיה לבית קיטגרוצקי ולשמואל יונה כהן מחרסון. והוא נולד ב-1899, וכאשר התחילו הפרעות באוקראינה בערך ב-1905, המשפחות התחילו לנוע ולברוח. אבי הצטרף עם כל הלב למשפחה הגדולה של סבתי, קיטגרוצקי. היו משפחה מאוד עניפה, והם נדדו מעיר לעיר כולם ביחד, כל החמולה. סבא שלי היה מורה לעברית, ובכל מקום שהוא הגיע הוא פתח כיתות לימוד לעברית. שהוא היה מבוקש בהרבה מאוד קהילות. האחים של סבתי היו בעלי השכלה רבנית, וגם כן לא חסרה להם עבודה, הקימו ישיבות בכל מיני מקומות. וכך הם הגיעו לגליציה. הסבא שלי, לפי המחקר שלי, התיישב בלבוב. וכשפרצה מלחמת העולם הראשונה, הוא וסבתי הוגלו להונגריה, שם היה מחנה מעצר לנתיני רוסיה. ושוחררו אחרי יותר משנה, ומצב בריאותם היה רע מאוד. מה שידוע לי שסבתי נפטרה בסביבות גיל 40, וזו גם אחת הסיבות שאבי, גם אם הוא רצה לספר לנו, הוא תמיד התחיל לבכות, ואנחנו, היינו 3 בנות. תמיד אמרנו, אבא די, אל תבכה, ומה שהיה היה, יש לך פה משפחה והכל. ואיכשהו לא נתנו לו את האפשרות להתבטא, והרבה דברים אנחנו לא ידענו. ככה שאת כל המחקר שעשיתי לקראת הוצאת הספר הזה, זה עשיתי כ-30 שנה אחרי פטירתו ב-1979. אלה הסבא וסבתא שלי, שאחרי שהמשפחה הרחבה הגיעה לגליציה, חלק התיישבו בבוריסלב, שזה הרב אליעזר קיטגרוצקי, עם יוסף, בן הבכור שלו. חלק התיישבו בדרהוביץ'. אחר כך חלק, זה הרב אליעזר, הם עברו לסחודניצה. הסבא שלי הוכתר בספר הזה של יוצאי דרהוביץ' המורה לעברית הראשון בסחודניצה. ויש כתבה עליו שזה כתב יוסף קיטאי. אחרי שהסבא שלי התאלמן, פנה אליו גיסו, הרב אליעזר, ואמר, אתה לא יכול להישאר עם הילדים לבד בלבוב, תבוא הנה, הילדים יגדלו ביחד. הם כולם הגיעו, הסבא עם הילדים, באו לדרהוביץ' וגדלו יחד. שם גם כנראה אבא שלי למד בישיבה של דוד שלו. הייתה שם ישיבה מאוד גדולה, שניהל אותה זה הרב רפאל קיטגרוצקי, והייתה עוד ישיבה שניהל הרב אברהם קיטגרוצקי, אחים. אבא שלי התפרנס בדרהוביץ' כמורה לעברית לילדים. ארגן בדרהוביץ' את הנוער והחלוץ,
והיה ממקימי ארגון הרצל. פה יש לי צילום שאבא שלי היה בחוות הכשרה בדרוהוביץ' ב-1921. אבי, שהיה חדור הכרה ציונית, היה חבר בהתאחדות הפועל הצעיר וממייסדי מרכז החלוץ. בזיכרונותיו הוא כתב: כאשר התחלתי בייסוד החלוץ במקום, נעזרתי מיד על ידי הידיד הטוב שלי, דוקטור משה טננבום, זיכרונו לברכה, הציוני הנלהב. בליבו החם ובמרצו הרב הקדיש הרבה מזמנו לחלוץ. ובאמת ארגון החלוץ בדרוהוביץ' היה לדוגמה לערים אחרות. הקימונו חווה חקלאית, זו החווה חקלאית, בה קיבלו מאות חלוצים חינוך חקלאי על ידי עבודה ממש. וכאשר חדרו דרך הגבולות מאות חלוצים מרוסיה לגליציה, היה החלוץ בדרוהוביץ' בין הראשונים שקיבלו בזרועות פתוחות ובסבר פנים. בין היומנים שמצאתי היה כותרת דתפיסה. מה זה? לא ידענו. היה להם מועדון הרצל, וכדי להתפרנס הם עשו בחווה החקלאית גן ירק. ובאחת הפעולות הוא יצא בערב מהמועדון וראה סוס מטייל בגן. הוא גירש את הסוס, השכנים האוקראינים יצאו ותפסו אותו, הרביצו לו מכות רצח והאשימו אותו שהוא גנב את הסוס והכניסו אותו לבית סוהר. אבא שלי התפרנס בדרוהוביץ' כמורה לעברית לילדים. חיפה, 11 לינואר 22. באתי לנמל כיוון ומפני הסער הגדול והנורא שהיה על הים. לא ירדנו מהאונייה, רק חיכינו על הים, ומה גדולה הייתה השמחה כאשר ראינו מרחוק את בתי חיפה הגבוהים והיפים. הבטנו מרחוק על בית הטכניון. בכיליון עיניים חיכינו לסירות שתבונה להורידנו, ואחרי 3 ימים ערבי אחד בא לקחת אותנו לקרנטין להתרחץ. נצמדנו על אדמת חיפה, והנה ארץ חמדת אבות. האמת שהייתה לו כוונה ללכת, מי נסע אז? ללכת לירושלים וללמוד בבית הכרם. הוא רצה ללמוד הוראה. הוא הלך ברגל מתל אביב, הגיע עד פתח תקווה. פתח תקווה הוא ראה חלוצים, עובדים שם בפרדסים, כי הוא בא כבחור עם רקע דתי. דתי חלוצי, אבל דתי. היה עם חליפה. והם שאלו אותו, לאן פניך? הוא אמר, אני בדרך לירושלים. אני רוצה ללכת ללמוד. מה ללמוד? מי ללמוד? אתה רואה איך אנחנו עובדים פה בפרדסים, מה זה? תוריד את החליפה ובוא לעבוד. וכך היה. הוא נשאר, עבד שם קצת והגיע לתל אביב. מישהו עשה לו טובה גדולה ונתן לו איזה תפקיד להשקות בצינור את הבטון שעשו, אז בשביל כמה גרושים. כשאבא שלי הגיע הנה, הוא דאג להביא את כל בני משפחתו, זאת אומרת את האחים שלו. נשארה אחות אחת, צילה, שהיא התחתנה עם משה קסטנבאום. ולפי הידוע לנו, הוא היה בוהמיין כזה, מין סלון קומוניסט, והוא לא רצה, לא היה ציוני בכלל, ולא רצה לעלות לארץ, וצילה מאוד סבלה מזה. בינתיים כבר הייתה להם בת שנולדה ב-25, והיא הרגישה שאת הילדה הזו צריך להציל
עוד בכלל לא חשבו על מלחמה. הדוד שלי פנחס עלה ב-33, ומאחר והמשפחה כהן, זו הייתה גם משפחת המוצא של צילה, היא אמרה לאחיה, תיקח איתכם את חיה, את קלרה, אני כבר אגיע. והם באמת, בתור זוג צעיר, קיבלו סרטיפיקט בלי בעיות, העלו את האחיינית כבת שלהם, וככה הגיעו לארץ. צילה ניסתה בכל מאודה להשיג סרטיפיקט ולא הצליחה. עד כדי כך שהייתה מוכנה להיפרד מבעלה ולהינשא נישואים פיקטיביים לכל מי שיהיה מוכן להעלות אותה לארץ. אבא שלי, מיום עלייתו לארץ, היה עסקן ציבורי, היה מאוד פעיל, והוא הכיר את נציג העלייה ממשרד העלייה שישב בוורשה. והוא כתב לו מכתב. לי יש את התשובה של אותו אבא שלה, כתב מכתב חריף לאבא שלי, איך נתנו לזה לקרות שהבת שלי נמצאת עכשיו בפלסטינה ואנחנו פה מתגעגעים אליה ואני דורש ממך בכל תוקף לשלוח אותה חזרה אלינו. אבא שלי כתב לו, וזה דברים שאני יודעת ממנה, ילדה יהודייה לא שולחים מהארץ לגולה. וככה היא ניצלה. שמי גניה ברקוביץ', מהבית גרטנהאוס, שזה השם אבי שהוא היה יליד בולסלב. אבא שלי קראו לו דופקו, ככה קראו לו, ומה שאני יודעת שהוא שיחק בקבוצת הכדורגל, מי שהזכירה פה קדימה. כן. האמת, אני קרויה באמת על שם הסבתא שלי מבולסלב, שאני משערת שהיא מתה במלחמה. אני לא יודעת הרבה, קודם אנחנו לא כל כך שאלנו, אבי גם לא היה אדם שתרם הרבה מידע, והוא נפטר גם כשהייתי יחסית צעירה, הייתי אז בת 17 וחצי. בכל אופן הוא היה יליד 1906, זאת אומרת הוא היה די מבוגר כבר כשאני נולדתי, והייתה לו כבר משפחה, האמת שהייתה לו כבר משפחה בבולסלב, הייתה לו אישה ושני ילדים. על הבת אנחנו יודעים כי הייתה תמונה, איכשהו נשתנה תמונה, והבנו שהיה גם בן. כשהייתי בוורשה לפני כמה שנים, הלכתי שם למשרד הפנים, שהוא מטפל בכל האזורים שנקראים זבוז'אנה, מעבר לבוק מה שהיה פעם פולין, והיום זה כבר שוב אוקראינה, זה היה ברית המועצות, והם אפילו הוציאו לי תעודת לידה של אבא שלי ושל הבת שלו. כששאלתי לגבי הבן, אמרו שאין. עכשיו, אני משערת שהוא נולד ממש סמוך למלחמה, ואו שלא הספיקו לרשום אותו, אבל אין תיעוד על הבן. מה שאני יודעת, לאבי היה אח, היה יהודה גרטנהאוס, שהוא עלה לארץ בשנת 34, והיו לו שתי אחיות, היה הבדל גיל ביניהם, הם נולדו בין 1912 ל-1914, משהו כזה, אני לא יודעת. ומה שאני יודעת שעם פרוץ המלחמה, אני לא יודעת אם ישר מיד, אבא שלי בכל אופן הוא גויס, הוא היה בצבא. המשפחה כנראה נשארה בבוריסלב או שהעבירו אותה, שהיו בגטו, אני לא יודעת. ובסוף המלחמה, מאחר והוא היה משוחרר צבא, אז הוא קיבל רשות לנסוע לבוריסלב. הוא נסע לראות מי נשאר מהמשפחה, הוא הלך לחפש את המשפחה. מה שהסתבר לו שאף אחד לא נשאר, חוץ מאשר אחיינית, בת אחותו, שהיא נולדה ממש ב-39, 3 שבועות לפני המלחמה. ואני לא יודעת איך הוא מצא אותה, אבל הוא מצא אותה בוואוז'יך. היא הייתה בוואוז'יך עם הסבא והסבתא. עכשיו, הסבא והסבתא שלה היו פולנים, כי האבא היה פולני.
כן, היו כבר אז גם נישואי תערובת, איך שלא יהיה. וזה היו שני אחים, שהאח השני גם התחתן עם אישה יהודייה. הוא היה רופא, והוא היה חסיד אומות העולם, הוא היה פה בארץ, יש עץ על שמו, קראו לו תדאוש סווביק. זה באמת חשוב לציין, כי הוא היה בן אדם באמת משכמו ומעלה, עם ידע ועם אנושיות. באמת, אני יודעת רק שתי האחיות האלה שהיו יותר צעירות, השנייה לא הייתה נשואה. לאחותו הגדולה, לאמא שלה, בדודה שלי קראו, דורה קראו לה, ולצעירה קראו סאלה. שמי דודי, דוד, משפחת ברקוביץ', תושב באר שבע, בן 39 עוד מעט, נשוי, שני ילדים, הוא על שם סבא שלי, אבא של אמא, שלא הכרתי, נפטר בשנת 65. 10 שנים לפני שאני נולדתי. הרבה אני לא יודע, מעט מאוד אפילו. כשאמא אמרה שיש איזה מפגש והולכת ככה לשמוע, לדבר, לספר, שמחתי כמובן להצטרף ולשמוע, כי אני באמת לא מכיר סיפורים כן, לא שואלים יותר מדי, ולא מעבר לזה שאני זוכר שהיא אמרה שהוא היה במלחמה ונפצע, והיה כדורגלן. משהו יודע, כן. וכל מיני סיפורים כאלה.